לפני שנתיים לא הייתי מוכר, ואז לקח אותי בן אדם בשם ישי בן צור, שנמצא כאן, ועשה אותי מה שאני היום, ואני שמח שהגעתי לזה, והכי חשוב לשמור על זה. אישית ראיתי אותך בהופעות, בחורות באות, תולשות לך בגדים. זה משהו, זאת אומרת, זה סדר גודל של היסטריה שכבר לא כל כך קיימת, אבל אתה זוכה לה אולי עכשיו. אני חושב שיש פה עדים שכל הופעה דווקא אני חוזר בסדר גמור הביתה, לא... אני ראיתי כמה נפלות עליך ככה. לא, זה... אתה מקבל את זה. מסתדרים עם זה. אני יודע שאתה לא, ככה, הראש שלך לא התחפף. ולמרות שאומרים שיש אנשים שההצלחה משגעת אותם, אותך זה עוד לא הצליח לשגע. זה לא הצליח לשגע ואני גם לא אתן לזה לשגע, כי בסך הכל זה, אני לוקח את זה כעבודה וכמקצוע. ורוצה להמשיך הלאה ולהישאר אותו אייל שהייתי עם כל החברים. אני לא בן אדם שילך בחוב עכשיו בחובות ואיפה שאני גר ויעשה, איך אומרים, פוזה על חברים ודברים כאלו, ממש לא. נשארתי אותו אייל, אותו בן אדם, עדיין מסתובב עם כפכפים ברחוב. גם מעירים אותך בשבת ב-10 בבוקר, תדבר ברדיו וכל מיני כאלה דברים. בדיוק.